שלום, שמי גל, ואנחנו הולכים היום להכין שיפודים טבעוניים מהממים. השיפודים יהיו עשויים מסיתן, ואני אראה שלב אחר שלב איך עושים את זה. אתם יכולים לבוא לראות. מכניסים למיקסר 1.5 קילו קמח. ככה, לזה אנחנו מוסיפים כפית של שום גבישי. מוסיפים חצי כפית של כמון. מוסיפים כפית וחצי של מלח. ופה צריך להיזהר, נגיעה כזאת ממש של קצה הכפית של סודה לשתייה. נזרום, נתחיל להוסיף את המים בהדרגה. ממש בצק, לא צריך יותר מדי להשקיע בו. מבחינת מים, מבחינת מרקם, שיצא בצק, שיצא אחיד. אם צריך להוסיף מים, נוסיף. ניתן לו בינתיים לעבוד. טוב, לשנו את זה. גם למי שאין מיקסר יכול ללוש בידיים בערך איזה 10 דקות. ללוש טוב טוב. הלישה בעצם בונה את הגלוטן. ככל שיש יותר גלוטן, ככה יהיה יותר סייטן. אפשר לראות שיש גלוטן, שהוא בנוי יפה, יש פה הרבה גלוטן. תכף נשטוף אותו ונבין מה קורה. את הבצק שהכנו, אנחנו משרים במשך חצי שעה במים, נותנים לו לנוח. אוקיי, זה הבצק. אנחנו פשוט מתחילים לשטוף אותו באגרסיביות, בלי לפחד. ככה. מוחצים אותו באמצעות אגרוף. מוחצים אותו, זה הלך. שוטפים. רואים שהמים עכורים מהמילנים של הקמח. אנחנו בעצם רוצים להישאר רק עם החלבון. אז אנחנו שוטפים את כל מה שלא צריך. מכין מסננת בצד שתכף בעצם אני אשפוך את הבצק לפה כדי להחליף מים. וככה שוטפים, מחליפים מים, בואו נראה פעם אחת איך מחליפים מים. הבצק הוא חתיכות כאלה עכשיו, לא נראה כמו משהו מגובש. אני מחזיר את הבצק הקערה, ופשוט ממשיך לשטוף. אפשר להריח כבר עכשיו את הטעם של הכמון שהטמנו בתוך הבצק לפני. תהליך עושים 5-6 פעמים, מחליפים את המים, אפשר לראות שהמים כבר די צלולים. ויש לנו סייטן. סייטן יפה, גמיש, חתיך. תראו שלוחצים עליו, הוא חוזר. זה בעצם נותן את המרקם של הבשר. תכף נבין מה עושים איתו. בגדול אני עוד שוטף אותו מהמילנים לגמרי, שלא יהיה בו לגמרי המילן. אני מחפש את המילן, אני יכול לראות כבר שיש מרקם של, כמו של בשר. ככה, עכשיו אנחנו מרתיחים מים בסיר. זרקתי פה שני מקלות רוזמרין. יש פה בצל אחד חתוך, ואפשר גם להוסיף עלי דפנה ופלפל אנגלי. ככה שיהיה ציר נחמד, ותכף לשם נכניס את הסייטן, סכין חדה, וחותך כאלה, הם גדלים, בעצם חותך מהסייטן. ש
שלא יגעו אחד בשני בכוונה, כי הם נדבקים חזרה. החלבון קושר את עצמו אחד לשני בחזרה. אנחנו בעצם לוקחים את הסייטן ומכניסים אותו לתוך הציר, ככה, בזהירות, שלא יגע אחד בשני, בתור התחלה. אני עוד אציין, שאפשר לטבל את הסייטן לפני שהוא נכנס למים, להטמיע בו עוד טעמים, כל אחד מה שהוא אוהב. פה אפשר לראות גם סטייק שעשיתי, אפשר פשוט לקרוץ ממנו צורת סטייק. ועם הטיבול זה ייראה. עכשיו, אחרי שהסייטן בושל, אפשר לראות שהמרקם שלו, מרקם ממש דומה לבשר, קפיצי. אנחנו מוציאים את זה למסננת. יש לנו מלא שיפודונים. יש פה איזה סטקון קטן שבהזמנה מיוחדת. עכשיו ניתן לסייטן מעט להתקרר, אם אפשר שירדו גם המים, לסחוט לו את המים ככה, זהו, בערך איזה 20 דקות חצי שעה, ואז אפשר פשוט להתייחס אליו כאל בשר. עכשיו העברנו את זה לכלי סייטן, עם הבצלים, עם הכל. אפשר עכשיו לשים ככה, על זה, חצי כפית פפריקה. אני מטבל אחרי זה עוד פעם, עוד קצת. אז אני חצי טיבול עכשיו. אני שם שפיץ של כמון. טיפ, טיפה, טיפ, טיפה קורקום. ופלפל שחור. עכשיו רק בשביל לפתוח את הטעמים, טיפ טיפה שמן, שתי כפות, ונערבל יופי יופי. אנחנו מתחילים כבר לקבל גוון של עוף, שנראה כמו עוף, שנראה כמו פרגית. הגוון והצורה והמרקם ממש מזכירים עוף. לקחנו בצל, רצועות ככה, רצועות דקות, ומעט שמן במחבת, ואנחנו מוסיפים את הסייטן שלנו. ככה, הקפצתי את המתחי סייטן שלנו, הוספתי פה עוד טיפה פפריקה, הוספתי חצי כפית של שום גבישי, ויש פה קצת בצל, תיקנתי קצת מלח, וזהו בגדול. טוב, אני בתור גרגרנית ידועה, שולחן כזה גורם לי לאושר גדול, וזהו. אבל באמת, 8 שנים שאני טבעונית, זה קל לעשות את זה, ואני הולכת לעשות את זה.
וזה תמיד מעורר השראה לראות אנשים כמו גל, שמשנים את חייהם ומגיעים לכזה יכולת. תאבון. תאבון. תודה. יו, זה מטורף. טעים. אימא, לאיזה מרקם. כן, זה טעים, זה טוב. תאכלי מהתפוח אדמה. אני אוכל מהכל. חכי, כאילו, אני מביא לך.